כבר סיפרתי שהופיע בינתיים בשדות פלשת, שלא רק הייתה לו מכירה משוגעת, הייתי אומר, פשוט לא היה הספר של המלחמה, לא היה ספר אחר של המלחמה, כל הספרים שנכתבו על המלחמה נכתבו על סופרים צבאיים במרכאות שישבו במטות בעורף. אף אחד לא כתב על המלחמה, אף אחד לא היה חייל. אז פשוט לא היה חג בר מצווה או חתונה או משהו כזה שלא היו על שולחן המתנות 3-4 עותקים של בשדות פלשת. זה היה משוגע. אחת התוצאות היה שפתאום הפכתי לאחד האנשים הכי פופולריים במדינה. לפני המלחמה אמרתי שבמאבק עורר רוגז עצום, נשכח, ופתאום הייתי אלופים, כמו שהזמינו אלופים למסיבות, הזמינו אותי למסיבות, איפה שלא הלכתי, ברכות וכולי וכולי וכולי. אז זה עמד לזכותי, שבועון, עריכה חדשה של העולם הזה, שלי, והתחלנו לעשות שבועון. המתכונת שהיה לי בראש, מתכונת העיתונאית הייתה של טיים מגזין, שאז היה מאוד פופולרי, השבועון טיים, השבועון לייף, שבועון צילומים, שגם היה מאוד פופולרי, והוספתי עוד כל מיני דברים מעיתונים אחרים, פרימאץ' הצרפתי, דר שפיגל עוד לא היה מוכר בארץ, אני חושב. וחיברתי מתכונת של עיתון מסוג חדש. וזאת הייתה המתכונת העיתונאית, ועם שפה עיתונאית לגמרי אחרת, פשוטה, לא סלנג, סלנג רק בציטוט ישיר. כל השאר עברית פשוטה וקורקטית. אמנון דנקנר, שלימים הפך לשונא שלי, אמר אז שהעולם הזה כתוב בעברית רזה ואתלטית, משהו כזה.